כן, כן. טוב. בשלב הזה של הבסיס, כולם פה? אוקיי, בשלב השני, מה שאני עושה, אני מכין את החלק הזה בבין מרכזים. אתה קיבי. לא. אוקיי. אני חוזר שוב פעם, החלק הזה הוא בין מרכזים. כן, כשלמעשה אני חורט אותו גליל, אני מחזיק אותו, כן, בין לסתות קטנות, וחורט לו כאן דיבל קטן, כן? באותו קוטר של הדיבל, אני גם קודח חור בבסיס כאן, כן, הכל במחרטה כמובן, ואז למעשה אני מחבר כאן את החלקים, כשבקצה אני גם קודח כאן 5 מילימטר, כמו שעשיתי את הדיבל בטרומלר. אוקיי, ואז זה בסיס. זה בסיס אחד. אפשר לעשות עוד צורה של בסיס, שאתם פשוט חורטים משהו שנראה כמו בצל, כזה, וזה גם יכול להיות בסיס יפה מאוד לטרומלר. אוקיי, אז אתם יכולים להחליט מה שאתם רוצים, או בסיס כזה או כזה, או כל דבר אחר שתרצו. יש שאלות לגבי הטרומלר? כן, שאלה פסיכית. כן. מי משתמש בזה? למה משתמשים בזה בטרומלר הזה? למה משתמשים? לא משתמשים. לא, זה ליופי, מה זה? בבתי יין או משהו כזה, להראות דוגמאות של... יש רוב המוצרים של החריטה בעצם לא שימושיים. זאת אומרת, זה... תמיד יש הרבה שימושי, אבל יש גם לא הרבה לא שימושי. אז ככה ש... חשבתי שמשתמשים בזה שמה להראות דוגמאות של יין, כאילו... לא, הסיפור של היין זה בגלל התלמידים הצרפתים. לא, אין פה... אבל אפשר, אם תרצה, ויש לך מישהו שמתעסק ביין, אפשר לעשות לו משהו כזה. אוקיי. תעבירו את זה ביניכם בבקשה. את זה ואת זה. ואם יש שאלות, בבקשה לשאול. תעבירו את זה ביניכם. תראו את הצורה ותראו את הפיניש. אמרתי, כשמגיע למצב שהוא ממש רועד, אז מאוד פשוט, ברגע שאתה נועל את זה, עכשיו אני נועל, ונותן לזה מתיחה, זה מותח לי אותו. החוטים מותחים לי את הטרומלר. אבל לא לשכוח כמובן, גם אם לא תנעלו זה לא יעבוד. צריך לנעול, לתת מתיחה, רק מה שצריך לחשוב כל הזמן, שלהשאיר בערך 2 אצבעות תמיד במצב הזה. בכלל, חרטים צריכים להתרגל, תמיד להשאיר 2 אצבעות פה, ולמה? כי תחשבו שאתם עם כזה חלק שקודח, כן? ויש לכם פה מקדח, והמקדח בחלקו עוד נמצא בחומר, ואתם לוקחים את כל הסיפור הזה אחורה, זה באוויר, וזה מאוד מסוכן. לכן, תמיד 2 אצבעות. תמיד 2 אצבעות. פה אף פעם לא יורד מ2 אצבעות. אין מצב כזה. ואז אתם לא תגיעו למצב שאתם יכולים להסתכן עם הדבר הזה. אוקיי, זה ברור העניין הזה? יופי. טוב. השלב הבא, אני פשוט רץ קצת מהר, כי אני מוגבל בזמן, עוד מעט יגבילו אותי. יש פה, איפה? אריאלו. עוד כמה זמן יש? אז אני יודע שעה, יש לנו עוד שעה. מה שאני אעשה מהר זה את הכפות התאומות, אוקיי, זה אוף סנטר, אני אסביר על זה מהר את החריטה ואת הדרך איך אני מסיים את זה. ואחר כך נראה שוב פעם את הזמן, כי אני השלטתי את עצמי עם הזמן, אבל פה אומרים לי, לא, אל תשלה את עצמך, אין לך זמן בלתי זה. נו, אתה רואה? התחלנו, אתה רואה?
כן. ידעתי שזה יבוא. אוקיי. עוקץ. פה. החומר שאני משתמש לכפות יהיה אגוז. המידות שלו זה 4.5 על 4.5 על 25, 24, המידות לא חשובות כל כך, אוקיי? אני מסמן את המרכזים. שפיץ. ומתחיל בין מרכזים. Okay. לא, עוד לא. עוד מעט אני אגיד לך. אתה רוצה עכשיו לעבור לצד? אם זה יהיה נוח לך. פה בגדול לא נוח לי, אבל השאלה מה איתם, אנחנו צריכים להתחשב גם בהם. זה בסדר ככה? רק תפוס את זה בדיוק ככה שאני אוכל... אני לא מעגל את זה עד הסוף בינתיים, כי אני רוצה להכין סוג של תפיסה שאני אוכל להשתמש בתופסנית הסטנדרטית שלכולכם יש. אני בדרך כלל עושה את זה עם התופסנית של אסקולן. התופסנית של אסקולן עובדת קצת שונה, כן? כי בתופסנית של אסקולן אני יכול גם לשנות בצורה מאוד מדויקת, כן, את הזוויות, וגם לחזור על זווית כמעט זהה, בגלל שיש לי כל מיני סימנים וחורים שמאפשרים לי לחזור לאותו מקום כשאני מסמן אותו עם מרקר קודם. מה שאין לי את זה בתופסנית רגילה. אוקיי, אז אני בדרך כלל בבית עובד עם הזה של אסקולן, תופסנית אסקולן. מה שאני עושה כאן, שאני אוכל להשתמש בתופסנית רגילה, אני עושה לי מעין טבעת קטנה פה. משהו כזה. עכשיו אני צריך את המוט. אתם רואים, עם זה אני יכול גם לשנות ולעבוד בצורה כזאת, אוקיי? אז עכשיו אני יכול לחרות כן, עכשיו אני יכול לחרות למעשה את המוצר באוף סנטר, בגדול. אז יש בעיה כאן. איפה אלישע?
יש כאן איזה משהו שמחליק כל הזמן. פה צריך... מה? חיזקתי את זה, אבל זה משתחרר כל פעם. כן, אז אני בשלב ראשון משתמש בקליבר, ואני לוקח מידה של בערך 30 מילימטר. עוד פעם, אני לא אתעכב על מידות, אני ארוץ עם הפרינציפ כי חבל שנבזבז זמן, אוקיי, אבל בגדול אתם יכולים, כן, כל מידה לעשות, קטנים, גדולים, כן. זה מפריע לי שאתה פה, אתה יודע? אני לא יכול להתרכז כי אתה כל הזמן זז לי פה. בוא תעמוד אחורה או משהו. בדרך כלל שמים מצלמה, או 2, או 3, או 4, אבל הן לא זזות. הוא כל הזמן זז, ואני כל הזמן צריך לראות שאני לא מעיף עליו משהו. מכאן אני מודד את המידה של הכף, אבל תחשבו על ביצה, זה בדיוק הצורה שאני עושה כאן. ביצה עם פרופורציה של ביצה, אוקיי? אז אני מוריד קצת מכאן קודם. צורה של V פה. סקיו. סקיו. V, המשך עם הגאוג', ופה עברתי לעבוד עם גאוג' של חצי, כי גאוג' של חצי אני יכול בבין מרכזי לשלוט בה טוב יותר כי היא פחות רועדת. אפשר לעבוד גם עם 3 שמיניות, אבל עדיף חצי. וכאן אני לא יורד עכשיו לקטרים קטנים פה. למה? כי אני כבר מתחשב בהמשך שאני אצטרך לנסר את זה במסור סרט לשני חלקים, ובניסור אני אאבד מהקוטר. לכן, אם תעשו את זה דק מדי פה, לא יישאר הרבה בשר. אתם צריך להשאיר פה לפחות בין 10 ל-12 מילימטר כאן, אוקיי, בקנה. לא, זה לא גביע רגיל, זה שונה כי יש לנו את הניסור פה. עכשיו, במצב הזה, אני לוקח את הסקיו ומוריד את כל החלק הזה פה. ומסיים פה, מלטש ומסיים את החלק הזה. עכשיו אני מסמן לי קו מאוד חשוב. א', לראות את כיוון הסיבים, כי אני הולך להפריד את זה לשניים, אז אני מתחשב בכיוון הסיבים, ואני מסמן לי קו, גם בכדי שאני אוציא אותו כל שלב מהמרכז, שאני אהיה כל הזמן על אותו קו. כי אם תוך כדי שאני אחרוט את זה בין מרכזים, אוף סנטר, ואני טיפה אתן לו טוויסט קטן, אז כשאני ארצה לנסר אותו אני אהיה בבעיה. תחשבו שבסוף אני מנסר את זה לשני חלקים. לכן, הנושא של הוצאה ממרכז ראשון ושני, תמיד יהיו על אותו ציר, וזה הפוטר של אסקולן נותן לי, כי יש לו על שני ברגים,
שזה מעין פיבוט כזה, שאני יכול לחזור כל הזמן לאותו מקום. פה תזכרו שאתם יכולים גם לתת טוויסט קטן, וזה קורה. אז תשימו לב לזה, אוקיי? פה רק קצת לסיים את זה. זהו. אוקיי, מה שעשיתי עד עכשיו מאוד פשוט. בין מרכזים, חרתי את הצורה של הביצה, שזה יהיה הכפות, ואת החלק הזה, שזה עדיין מרכז. מכאן אני מתחיל להוציא את זה מהמרכז. אני מסתכל על הקו. הקו הוא אצלי, ואני לוקח אותו עכשיו בשלב ראשון ימינה ממני, זאת אומרת רחוק ממני. תמיד אני אתן סיבוב לבדוק שזה לא נכנס לי בתוך התומך. ועכשיו מה שאני אעשה, אני אחרוט את החלק הזה. זאת אומרת, יש לי כאן חלק, כן, שהוא בצד ימין שלי, שהוא יהיה כמור, והבא בתור הוא יהיה כעור, זאת אומרת, מה שבא משמאל יהיה כעור, וביניהם אני אעשה טבעת קטנה, אוקיי? כשאני חורט משהו שהוא אוף סנטר, אני לא מסתכל, כן, על האופק כמו שבדרך כלל, כשאני עובד בבין מרכזים או בכלל, אני כל הזמן מסתכל על קו האופק לראות את הקווים שאליהם אני רוצה להגיע. במקרה הזה, כשאתם מוציאים את זה מהמרכז, אתם מסתכלים על מה שנקרא פנטום, בצד שקרוב אליכם, כי בצד הרחוק לא רואים את זה טוב. אז אתם משנים עכשיו את המבט קדימה לפה, ואז קדימה אני רואה את זה טוב יותר. כן, ושימו לב עוד דבר שהוא מאוד חשוב עכשיו, הנושא הזה של האצבע העוגן. לאצבע העוגן יש חשיבות מאוד גדולה. אם אתם לא משתמשים באצבע העוגן, אפילו שתחזיקו את זה מאוד חזק פה, א', אין לכם שליטה על הדבר הזה, כן? שנית, כן, ברגע שאתם מתחילים לעבוד, יש גמישות למפסלת באזור הזה כאן. תמיד תהיה גמישות, מספיקה ממש כלום של אי גמישות בכדי שהמפסלת תזרק לנו החוצה. כשאני שם את העוגן פה, והאגודל מחליפה את החלק הזה של כרית היד, האחיזה היא אבסולוטית. אני לא יכול לאבד שליטה בצורה כזאת. מה עוד שאני גם יכול עם האגודל לכוון יותר קרוב לאזור שחותך. אז האחיזה הזאת פחות טובה בעבודות האלה, אוקיי? טבעת. טבעת. אוקיי, עכשיו אני לוקח את זה ומזיז את זה לצד שני. הקו אצלי, אני פעם לקחתי אליכם, עכשיו אני מחזיר את זה אליי. כן, ואני למעשה עכשיו עובד על האזורים האלה כאן. בסדר? תמיד בודק לפני שאני... אתה יכול, אם אתה רוצה להיות מאוד מדויק ביציאה, שזה לא חשוב בשלב הזה, חשוב כן שתהיה על אותו ציר, אבל אם אתה מוציא יותר או פחות, זה לא חשוב. אבל אם תרצה, אתה תמיד מתייחס למרכז ומודד אותו. אוקיי? מה שאצל אסקולן יש קווים שכל קו נותן לי 4 מעלות. אז אני יכול להיות בין הקווים, כן, ולסמן את זה עם משהו דק, או שאני פשוט הולך 4 מעלות כל פעם, כל שלב. אוקיי? אז זה מאוד פשוט, כי אני תמיד חוזר לאותם קווים. זה... הקו היה בהתייחסות לתומך?
הקו לא משנה איפה אתה שם אותו, הקו גם בדרך כלל אני מסמן אותו כי זה יהיה קו הניסור שלי. וקו הניסור למעשה אני מתייחס כמו פה בכיוון הסיבים של העץ. זאת אומרת שאם יש לי כאן את הסגירה הזאת, היא זהה לזאת, ברגע שאני אחתוך כאן באמצע, הכפות יהיו זהות. תחשוב שאני עושה משהו שאני רוצה מה שנקרא בוק מאץ'. מה שעושים בפורנירים, בבוק מאץ' זה אותו דבר, לוקחים לוח או גם בחזיתות של כינור, לוקחים את החזית, מנסרים באמצע ופותחים. זאת אומרת, הסיבים נמצאים בצורה מאוד מדויקת משני צדדים, בכינור זה מאוד חשוב בגלל הצליל, אם לא נעשה ככה הצליל יהיה לא מי יודע מה. פה, איך שזה ייראה בסוף. אוקיי, אז אנחנו שוב פעם במצב שאני בצד ימין יעשה כמור, בצד שמאלי כעור, וביניהם טבעת. תמיד תיתנו סיבוב בדיקה, לראות שאתם וכדי לחזור בעבודה של בין מרכזים לאותו מקום, התנועות של הגוף שלי מדודות. למה? כי אני זוכר בפעם האחרונה איפה זה נגע, ואני ככה נשאר כל הזמן, ואני מרוכז כל הזמן בהישענות הבבל שיש לה משמעות כפולה פה, כי ברגע שאני צמוד לבבל, גם כשאני חוזר למעשה בלי חיתוך, אני נותן את הסיבוב למעלה, יוצא מהחומר, ויודע להכניס טיפה את המפסדת ולחזור על החיתוך. זה מה שאני עושה, אני אעשה את זה עוד פעם עכשיו, ותראו, אתם רואים, נתמך, מרגיש, חוזר. ובצורה כזאת אני יכול כל הזמן, סליחה, להישאר, כן, על החיתוך בצורה מאוד מדויקת. עכשיו הגעתי למצב שאני עוצר כאן. אני רק רוצה לראות, כן, כמה יצאתי, ואתם יכולים לראות כאן שהיציאה פה יותר גדולה, אבל זה באמת לא משנה, כי זה כל היופי של הדבר הזה. אוקיי? ופה אתם יכולים לעשות גם חרוזים יותר גדולים, כמו זה. חרוז, לעשות אותו מדויק, אתם שמים את המפסלת ומסובבים אותה מלמעלה, למטה על אותו ציר. פה צד אחד, אותו דבר צד שני. ולסיים פה. אתם רואים, עכשיו עשיתי חרוז צר, חרוז יותר גדול, איך שתרצו. בשלב הזה אני חוזר למרכז. ומסיים את החלק האחרון פה. כל הזמן זז. קשה לראות בדיוק את הפרופיל, לכן אני עוצר. מה זה? אני מחזיר הלסתות סימנו לי את ההתחלה. כן, אני גם רואה את זה מיד שאני מתחיל לעבוד, אני פחות או יותר, זה לא חייב להיות בדיוק במרכז,
כי אני לא חוזר לפה. אני פשוט העבודה מבצע מפה לפה ומסיים אותה פה, אז זה לא כל כך חשוב. גם אם זה טיפה יצא מהמרכז, זה לא נורא. עכשיו, ובסוף אני יכול לסיים את זה במעין כדור. עכשיו, כדור, כשאתם חורטים כדור, אז אתם צריכים, א', לחשוב על איזה קוטר אתם רוצים ללכת. בואו נניח שאנחנו רוצים קוטר של 2.5 סנטימטר, משהו כזה. עדיף שהכדור הזה בקצה יהיה או בגודל של הכף, או טיפה קטן ממנו. אוקיי, זה מבחינת מה שאני רואה יפה בעיניי, אבל שוב פעם אין כללים פה. מבחינת העיצוב אתם יכולים, מה שיפה לכם. אז מה שאני עושה, אני לוקח את הקוטר פה, כדי שאני אעשה כדור, ואני לוקח מפסלת מפרידה, ובשלב ראשון אני חורט את הקוטר. זה הקוטר. זה הקוטר. עכשיו אני מסמן פחות או יותר את האורך גם, ומכאן אני יוצא חצי לפה וחצי לפה. כמובן שאם אתם נעזרים בסקיו, הסקיו נותנת פינישים יפה, ראינו את זה כאן. עכשיו, בשלב הזה מה שאני עושה, אני מוציא את זה מכאן, מוציא את התופסנית, שם חתיכת נייר קטנה פה, ושם את הצד אחד של הביצה לתוך לתוך הציר, ומביא את זה לעין את הרוכב, תופס את זה בצורה כזאת, ועכשיו אני יכול לסיים את החלק הזה כן, ומפריד את זה. לקראת הסוף אני פשוט מחזיק את זה כאן. זה השלב הראשון של החריטה. מכאן אני הולך למסור סרט. שואלים אותי הרבה, האם אפשר להדביק עם דוד צדדי או עם דבק שיש עיתון או נייר בין החלקים? כן, אפשר. מאוד קשה לחרות בין מרכזים עם יציאות כל כך מהמרכז ולהיות כל הזמן על קו האמצע. אם אתם תעבדו בשיטה הזאת של להדביק שני חלקים, אתם מוגבלים כבר מראש. זאת אומרת, אתם לא יכולים לתקן. מה שכאן, אני עדיין יכול לתקן כל דבר, כי אין לי אמצע. אני עכשיו אחליט איפה הניסור יעבור. מה שכן צריך לחשוב, זה כשאתם הולכים למסור סרט, איך לנסר את זה. וזה פה חשוב לי בגלל הבטיחות, שלא תלכו הביתה חלילה, ותעשו איזה תקלה או משהו. לכן, כשאתם מנסרים את זה, יש כאלה שישר חושבים לקחת מלחציים של עץ, אתם יודעים, שני הידיות האלה שאפשר מהר לכוון אותם, וללחוץ את זה. זה הדבר הכי מסוכן שאפשר לעשות, שבא משהו לחוץ למסור סרט. אוקיי, זה מאוד מסוכן. לכן יד חופשית, בלי סימון, בלי כלום, פשוט לסמוך על עצמכם, וזה הכי קל וזה הכי טוב, רק שכל הזמן החלקים שונים. שלא יהיה מצב שאחד החלקים שאתם מנסרים לא יהיה באוויר. זה מסוכן.
כל זמן שהחלקים שונים, אין שום בעיה להתחיל את הניסור רחוק מהלהב, להחזיק את זה מצד שני, לדחוף, ולקראת הסוף פשוט להסתכל על הלהב, איך שהוא חותך, על המרכז, ולצאת בניסור. אוקיי, ככה אני עושה את זה. בבקשה, רק תיזהרו על הידיים אם אתם הולכים לעשות משהו כזה. להכניס את זה לתוך Q. תודה רבה. עכשיו, מכאן ממשיך השלב של הגילוף. עד כאן זה החריטה בעץ. עכשיו, את הגילוף מה שאני עושה, אני לוקח בשלב ראשון, כן, מקדח וקודח עם המקדחה ומשאיר 2.5 מילימטר עובי דופן עם המקדח. זאת אומרת שהקדח כבר נתן לי פחות או יותר רעיון עד כמה עומק יש לי. ואז אפשר עם מפסלות גילוף, אם אתם טובים בזה, ואפשר גם עם כלים שמה שנקרא מייקרומוטור או כל כלי שיש לכם עם צירות מסתובבות, והכלי שאני עובד איתו הוא נראה ככה. זה הכלי. כן, אפשר לעבוד גם עם משהו שהוא כדורי. אני מצאתי את זה נוח כי זה נותן לי בצורה מאוד יפה את העיבוד, וזה תופס לי שטח יותר גדול. כי אם אני אקח משהו כדורי בקוטר של זה, זה יהיה כבד מדי לכף כזו קטנה, אוקיי? אז מצאתי עם זה, אני גם יכול לשנות את הזוויות של הדבר הזה ולעבוד איתם, אוקיי? אחר כך אני ממשיך ועובד עם כלי יד, שהכלי העיקרי זה כלי שאני עשיתי לעצמי, ואני צריך פה לעבוד כאן שתראו את זה. לקחתי להב של מפרידה ישנה, ועשיתי טיפה קערורית בצד השטוח, על ידי זה שהלכתי לאבן והחזקתי את הלהב בצורה כזאת. בצורה כזאת קיבלתי את הקערורית הזאת של המפסלת. אוקיי? ואחר כך פשוט השחסתי לזווית של בערך 30 מעלות, כמו שמפסלות גילוף. עם המפסלת הזאת אני יכול להמשיך ולגלף את זה כשאני למעשה מגלף ולא תולש את הסיב. זאת אומרת, כאן אני כבר עושה פעולה שהצירות המסתובבות לא יכולות לעשות. אני כבר חותך עם כיוון הסיב. כשאתם חותכים בכיוון הסיב, הכף מתחלקת ל4 חלקים בגלל כיווני הסיבים. אוקיי? עיפרון. זה השלב שאני מתחיל לחפש דברים, זה שלב לא טוב. אוקיי, אני מחלק את זה ל4 חלקים. עכשיו, אם אני אהפוך, יהיה לכם מאוד קל להבין את הלהבים החותכים בחוץ, כמו שעשיתי עם הסקיו. עבדתי מהחלק העליון לחלק התחתון, אותו דבר לצד שני, בכדי לשמור כל הזמן תמיכה של סיב ארוך לסיב שמעליו הקצר. הרי זה הרעיון של תמיכה של סיבים. אנחנו חותכים, כן, עם כיוון הסיבים, זה אומר שאנחנו חותכים מהקצר אל הארוך, וכשהמפסלת חותכת, לשבב הקצר יש תמיכה של הארוך, וככה אנחנו לא שוברים את הסיבים. ואני חותך הפוך, לארוך אין תמיכה מהקצר ואז הוא נשבר. זה בדיוק הנושא של כיוון הסיבים. אוקיי? אותו דבר יש לי גם כשאני מגלף. זאת אומרת, כשיש לי 4 חלקים, חלק אחד אני מגלף בצורה כזאת, הצד השני אני מגלף בצורה כזאת, כאן אני הופך ומגלף פעם מפה ופעם מפה. אני גם יכול ללכת עם המפסלת, כן, אם תסתכל, אני לא תופס את זה הכי נוח, כי זה לא התפיסה הנכונה. סליחה. אני צריך למצוא לי פה מקום שאני אוכל, הנה, אולי פה. כן, אתם רואים שעם הכיוון הזה, כל חיתוך שאני עושה, אני חותך נכון את הסיב. רואים את זה? אוקיי? אותו דבר כל הכיוונים. מה שנשאר בסוף זה ללטש, הליטוש. ראיתם? אני פשוט רץ עם העניינים. אוקיי. הליטוש נעשה בעזרת חבר'ה כאלה. כן, ויש כל מיני גרעינים, זה גס הצהוב.
ואני הולך עד הלבן שהוא הכי עדין. יש להם מספרים, אבל עכשיו זה לא חשוב. אוקיי, ומסיים את זה. אוקיי, ומסיים את זה. אוקיי, זה השלב של הכפות. השלב שאני ממשיך איתו, וזה כבר אני עושה עם מפסלות וסכינים, אני פשוט מגלף את כל הצד הזה כאן, כן, אתם יכולים פשוט לשחק עם זה. אוקיי, פשוט עושה אור וצל, כאילו גבוה, נמוך, ומסדר לי את הצד הזה. אותו דבר גם בצד שני. שאלות לגבי הכפות? האם ניסית לשים את המתקן הזה בתוך U שאתה מוביל את החיתוך? בתוך U? עץ, זאת אומרת. כן, זה יכול לעזור לך. אם יש לך כזה V כזה. V כן, V אפשר, כן. V, כן. או שאתה אוכל ולוחץ, זה לא טוב. עוד שאלות? התתו לי פה לסיים, אז היה לי עוד הרבה דברים לשתף איתכם, אבל הזמן דוחק והיום יום שישי. עוד שאלות? אין? טוב, אז תודה רבה. תודה רבה ושבת שלום.